בוקר טוב. כתוב בקהלת, והאלוהים עשה שיראו מלפניו. הגמרא לומדת מזה ברכות דף נ"ט על הברקים ועל הרעמים. לא סתם מברכים עליהם שכוחו גבורתו מלא עולם, או עושה מעשה בראשית, מכיוון ששני הדברים הללו הם מיראים ומבעלים את האדם. כל זמן שקולו נשמע, ואדם שומע את קולו, בין אם נבהל ובין אם לא נבהל, אבל הוא מפשט עקמומיות שבלב. כך אומרת הגמרא. לפעמים אדם נבהל באמת כשהוא נמצא לבד, כשהוא נמצא בחושך, ובא ברק או רעם, זה באמת מפשט עקמומיות שבלב. כשבן אדם נמצא במקום יישוב, מתחמם ליד התנור, ושומע איזה קול ברק, קול רעם, או רואה ברק, ונו, ברוק ברק הוא תפיצם, הוא לא נבהל. אבל ביסודו, בא לפשט עקמומיות שבלב. כותב הגאון רב פנחס שפירא, בספר חכם הרזים. הוא אומר, רב פנחס מקוריץ, כן? שם משפחתו שפירא. כותב, שכמה שהאדם יותר בעל חטא, מפחד יותר מהברק והרעם. כמה שאדם יותר בעל חטא, הוא יותר מפחד. מהו הברק והרעם מבחינה טבעית? ולאחר מכן ננסה להבין מבחינה הלכתית את כל העניינים המתחדשים מזה. הברק והרעם שניהם דבר אחד. בעצם שניהם נוצרים מחיכוך. רגילים להגיד שני עננים נפגשים. זה כמעט. רק זה הכי קל להסביר את הברק והרעם. זה באמת לא כך, אבל זה קרוב לזה. יש הבדלים, איזה חיכוך בין הטיפות שנמצאים בענן, לבין הקרח שנמצא בענן, ושניהם מייצרים שם חשמל סטטי. ואז נעשה אותו המטען החשמלי מתפוצץ, ומזה נעשה הברק, לאחר מכן הרעם. זה בקצרה העניין הזה. אבל נסביר. כשיש חשמל סטטי, כשהוא נפרק, הוא גורם לניצוץ. איך נדע? אדם יושב במכונית, יוצא החוצה, נוגע בדלת, מקבל איזה זרם חשמלי קטן, ניצוץ. היה אדם שאפילו דלק לו המכונית בנגיעה שלו. למה הדבר הזה? החשמל הסטטי שהיה במכונית, איך הוא נעשה? על ידי החיכוך של האדם עם המושב. שאתה מחכך שני חלקים, צמר בצמר, צמר בגומי, וכיוצא בהם, מחכך אותם הרבה, נעשה חשמל. קח מסרק, סרק את השערות הרבה, אחר כך תיקח נייר, תעביר עליו פעמיים שלוש, יהיה לך מגנט. מה זה בעצם? חשמל סטטי. החשמל הזה הוא חלש, באוטו הוא חלש, אבל כשהוא בעננים נמצא, הוא מגיע בין 20 מיליון ל-100 מיליון וולט. בעברית יותר פשוטה, 10,000 אמפר חשמל. תבינו מה זה. זה בברק, שנהיה ברק. כלומר, זה חשמל עצום ונורא. כשהדבר הזה קורה, אז ברגע שמגיע מצב שכבר עומס יתר, שהוא לא מסוגל לכלוא אותו, אז נעשה אותו הפריקה. הפריקה הזו, אז רואים אותה כניצוץ של ברק ורעש של רעם. תשימו פה, שלא יהיה מזיק, שהפך לנו על הדברים. חסר גם אדום. לא, אין אדום, יש אדום. אתה יודע, אני לא נשאר לי שער, אבל זה סביר.
حسين بلا عدم יש ענן שרק דרכו יכול להיות הברק. הוא נקרא קולונימבוס. קולונימבוס זהו ענן שהוא מלא במים. זה בדרך כלל גם כן עננים קצת נמוכים, לא גבוהים מאוד, לא מה שרואים למעלה אף כמו נוצה, אלא עננים נמוכים. העננים הנמוכים האלה, שם מתייצר המטען הזה, שהוא יכול לגרום לפיצוץ. עכשיו, ניקח דוגמה, אם אני רוצה לדעת כמה הענן הזה רחוק ממני. כי הרי הברק, ויצא כברק חיצו, סוכן מאוד. פגיעת ברק יכולה לשרוף בן אדם. איך אני יודע? אנחנו יודעים שמהירות הכל 330 מטר בשנייה. נכון? שלנו עליך ועל רגליך. 330 מטר בשנייה זה מהירות הכל לעומת מהירות האור. Okay. אז אם עכשיו אני רואה שהברק נותן אור, עברה שנייה, שתיים, שלוש, ועכשיו היה רעם. אני יודע, הוא רחוק מני, הענן קילומטר. 330 כפול שלוש. אתמול ספרתי, שש שניות. אז הבנתי שהענן שבו היה הביצוע, הפיצוץ, שנקרא ברק, בעצם, הקולונימבוס הזה, נמצא מרחק שני קילומטר. כמה שהענן יותר קרוב, הסכנה יותר גדולה. צריך לדעת. איך אדם מרגיש שהענן קרוב מאוד? לפעמים אדם רואה עננים, ככה, כאלה נראים מלאים גשם, ומשום מה זה נראה לו מאיים. זה נראה לו קרוב מדי. מה זה? ההרגשה, לפעמים אפילו פחד. השערות שלו מסתמרים קצת. זה מכיוון שעוצמת החשמל, יש הפרש בין החשמל נמצא למעלה לחשמל למטה. המרחק מהענן לקרקע יכול להיות שם 27,000. איזה מרחק של חשמל, כן? של מטען חשמלי חזק מאוד. לכן הוא מרגיש שהשערות שלו קצת נמשכות כלפי מעלה. זה צריך לברוח מהשטח הזה. עוד רגע יהיה פה ברק, שזה יכול להיות מסוכן. כי זהו נמוך מדי. כמה שהוא גבוה לא מרגישים. אבל כשהוא נמוך, הפחד זה בגלל שהשערות, בגלל עוצמת החשמל, מתחילות לעלות כלפי מעלה. הוא מרגיש שיש לו סמר פחדך בשרי. משהו כזה. כל אחד הרגיש פעם את העננים מהסוג הזה. זה לא מצוי כל כך. אז זה נמצא בדרך כלל באזורים של חוף ים. שם העננים יותר נמוכים. אז זו התופעה, זו ההרגשה. היום מה שעושים על הבניינים, שמים קלי ברק. קלי ברק, שמים איזה מוט מסוים, שיגרום לפריקת המטען החשמלי, שלא יפגע בבית, יכול לעשות דלקה. סכנת נפשות, פוגע בבן אדם, הורג אותו. היו סיפורים בשנים האחרונות. מברק. ברק. נו? טוב, אז הנה, בקיצור, ברק גם כן עושה כל מיני בעיות. שמים קלי ברק על הבניין, שבעצם הוא יפרוק את החשמל שיש שם. הקלי ברק בנוי בשיטות מסוימות, הוא עושה ערקה בעצם. עכשיו, אותו דבר, אדם שיצא בתור מכונית, אין לו מה לפחד. זה נקרא תיבת פרדאי. תיבת פרדאי בעצם, לא בגלל זה. בגלל שהוא סגור. ויש לו שיטה בדיוק כמו שעובד המיקרוגל. החשמל סגור בתוך משהו. לכן, שמים את האנטנה מחוץ למכונית. כי היא לא קולטת בפנים טוב. יש בפנים שיבוש. אדם קורא לו שנוסע עם הווייז פתאום הוא לא קולט. לא מבין למה. הקליטה בתוך המכונית פחות טובה. פתח את החלון, תהיה קליטה יותר טובה. וזו הסיבה. ברגע שנמצא בתוך תיבת פרדאי, לא יכול לפגוע בו שום מטען חשמלי.
לכן גם אם זה יפגע באוטו, לא יעשה כלום. זה ידוע. בזמן שיש רעמים, אתה שומע, רואה שמתחיל להיות עניינים, סגור את החלונות. לא יפגע במכונית, נוסע כדרכו, בלי שום עניין. טוב, נחזור לעניין המעשי וההלכתי. זה לא שאם לא יהיה אנטנה בחוץ, לא יקלטו כלום. יקלטו משובש כזה. אדם אין לו אנטנה, תראה, לא קולט טוב רדיו. לא קולט טוב. יכול להיות יש אפילו אנטנה קטנה מאוד, אבל זה אנטנה, זה נמצא מחוץ לאוטו. בפנים, לא קולט בגלל תיבת פרדאי, הוא לא מכניס חשמל חיצוני. קשה מאוד שייכנס. קולט, חלש מאוד. שם זה גלים, זה לא חשמל עוד ממש. לכן, זה העניין. אז על ראיית הברקים או הרעמים, כמו שאמרנו, מרן אומר, מברך בשם מלכות, עושה מעשה בראשית, או שכוחו וגבורתו מלא עולם. ואם ירצה יאמר, ברוך אתה השם, אלוהינו מלך העולם, שכוחו וגבורתו מלא עולם. זהו דעת רוב רבותינו הראשונים. תוספות בברכות דף נ"ט, הריף בברכות דף מ"ג, גם הרמב״ם פרק עשירי הלכות ברכות, שאו יאמר זה או יאמר זה, מה שיבחר. גם כן הרעבייה כותב כך בחלק א' סימן קמ"ו, הרוקח סיבן גשם ועוד הרבה מרבותינו הראשונים, שכולם אומרים או זה או זה. המורדכי סימן רשתת ו', המסר ברכות. כל אלה רבותינו הראשונים, או יבחר שכוחו גבורתו מלא עולם, או יאמר עושה מעשה בראשית, ואין הלכה כמו הרעב"ד שאומר שיאמר את שניהם. אלא או זה או זה. מדברים כשאדם רואה ברק. יבחר מה שרוצה, מעיקר הדין. או שכוחו גבורתו מלא עולם, או עושה מעשה בראשית. אחר כך מגיע הרעם, אז יאמר או שכוחו גבורתו מלא עולם, או עושה מעשה בראשית. אם אמרת שכוחו גבורתו מלא עולם לפני כן, אז אתה יכול להגיד על השני עושה מעשה בראשית. וכן להפוך את העניין הזה איך שרוצה, זהו מעיקר הדין. הרב חידה מביא בברכי יוסף שמנהג העולם לקבוע שעל הרעם, שהוא מבהיל, מפשט עקמומיות שבלב, וברך שכוחו גבורתו מלא עולם, הוא מרגיש את הכוח. ועל הברק אומר עושה מעשה בראשית בלבד. זה או זה, איך שירצה יבחר, אבל הנהגו העולם לעשות בדרך הזו, על זה לברך שכוחו גבורתו מלא עולם, ועל השני עושה מעשה בראשית. אם האדם מרגיש שהוא רוצה להפוך, או זה מה שיצא לו מהפה, לא צריך להתבלבל, תזרום מהברכה שיצא לך. יצא ברכה עושה מעשה בראשית על רעם, תגיד על הרעם. שלפעמים מאוד צפופים, כמו שאמרנו, אם המרחק הוא קרוב של הענן הזה, קולונימבוס, מאוד קרוב לארץ, אז אתה שומע, לפעמים אחרי שנייה, אתה יכול לשמוע כבר את הרעם. לפעמים זה ממש כאילו מתגלגל האור עם הקול. זה בעננים מאוד נמוכים. בדרך כלל עננים מלאי מים, שיש אחרי זה ירידת מים אדירה. אז אתה יודע, דבר כזה, אי אפשר כמעט להספיק לברך את הברכה הראשונה והשנייה. קשה מאוד. אמרתי, אתמול ספרתי, 6 שניות היה אפשר לברך את הברכה הראשונה, ואז בא הרעם, ואתה מברך, שכוחו גבורתו מלא עולם. אבל ברוב המקרים זה לא כך, זה רק כשזה רחוק. כשזה קרוב, קשה להספיק, אבל יכול לברך, יכול לשמוע את שניהם. אם הוא רואה שזה קרוב מדי, יברך על שניהם ברכה אחת. נגיד רואה את הברק, ויצא כברק חיצו, הוא רואה שהענן קרוב, מברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, ברוך אתה, כבר שומע גם את הרעם, כן? אז מברך על שניהם, שניהם ברכה אחת. יכול גם לברך את הברכה לאחר מכן מיד. מה שיבחר. או שכוחו גבורתו מלא עולם, או עושה מעשה בראשית. מי? לא צריך להגיד את זה. אם יש לו זמן לחשוב, זה סימן שזה רחוק הרבה. אין זמן לחשוב. זה בא, הברק הוא לא שואל אותך, הוא בא ויצא כברק חיצו, כמו חץ, פתאום יוצא. מברך על אחד את זה, על השני את השני, מה שיבחר. אמרנו, המנהג להגיד שכוחו גבורתו מלא עולם, מי שהפך, הפך.
אם האדם מתכוון לפתור את מה שבא אחריו, יצא ברק, אז הוא בירך עליו ברכה אחת, עושה מעשה בראשית, וכוונתו, הוא יודע שעוד רגע יגיע הרעם, הוא יודע את הטבע, אז הוא מתכוון בברכה שמברך, עושה מעשה בראשית, לפתור גם כן את הרעם. הרב חידה בברכי יוסף, סמל רשקף זין, אומר יצא ידי חובה. מכיוון שכיוון כך, מלכתחילה, כוונתו על שניהם. אני לא צריך לכוון, לא יכוון לפתור, אבל יכול גם לכוון לא לפתור. כמובן, כמו שאמרת. ויכול עוד פעם לברך אחר מכן. יש טענה של הרב בעל בית עובד, רבי שמואל יהודה אשכנזי. הוא היה חכם בטבריה, חבר ספר בית עובד. הרב כותב, איך אפשר לכוון לפתור את הרעם, הרי הרעם עוד לא נולד. כך הוא כותב. ולכן לפי דעתו צריך לכוון לא לפתור. מחילה מכבודו. אנחנו עכשיו הסברנו איך זה עובד. שניהם נוצרו באותה שנייה. האוזן שלך לא שמעה. למה הדבר דומה? שאדם היה לו פקק, מישהו צועק, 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 הוא לא שומע אותו. מוציא? שומע אותו משל רעש. ואיך הוא לא צעק? הוא גם צעק, אתה היית אטרש. המהירות הקול, בסך הכל, מראה שאנחנו לא שמענו, אבל זה קיים. פעולת החיכוך שגרמה את הרעם, היא נעשתה ביחד עם הברק. אלא אתה לא שמעת. אז מה שאני להגיד, שלא יצא ידי חובה. אבל כמו שאמרנו, הכי פשוט לברך על שניהם כל אחת הברכה שלו. לחוש לסברת הרב בית עובד. אז אל תכוון לפתור כלום. ראית ברק? תגיד, ראיתי ברק. אל תהיה עכשיו, כאן אל תהיה מטאורולוג. אל תהיה חכם גדול. אני לא יודע איך זה נהיה. ברק ראיתי? ברכה. ראיתי, שמעתי רעם? ברכה. אתה רוצה להיות מפולפל? אז תכוון ברכה אחת, תכוון לפתור את שניהם. אבל בוודאי לבוא ולומר שלא נולד הרעם עדיין, זה, אמרנו, זה דבר לא נכון מבחינה טבעית. היום הכל אפשר לראות, הכל אפשר לבדוק. זה לא נכון. לכן גם הטענה הזו לא נכונה כל כך, אבל מכיוון שלכל אחד יש ברכה, מה אכפת לנו שנברך על כל דבר את הברכה שלו? גם האדם התלבש, כל מה שהתלבש, הוא מברך על הנעליים, הכי מצעדי גבר, יש לו על החגורה, יש לו על הכובע, כל דבר יש לו ברכה. אתה לא אומר, תגיד ברכה אחת על כולם. ברוך המלביש את האדם. אתה לא מברך ברכה כזו, אלא כל אחת הברכה שלו. גם פה, יש לך את הברק, יש לך את הרעם, אל תחבר, אל תערבב אותם. כל דבר לעניינו. מי שמברך בלי שום מלכות, כמו סברת הרב בן איש חי, כף החיים גם סובר ככה, עוד, יש הרבה בבגדד שכך נהגו, שמברכים בלי שום מלכות הברכות האלה, לפי, זה דעת הראב"ד, פרק עשירים הלכות ברכות, גם בהשגות שלו על הריף, בדף מ"ג מדפי הריף, גם שם הוא כותב את זה. שמברכים את הברכות האלה בלי שום מלכות. לפי הסברה הזו, שנהגו לברך ברוך שכוחו גבורתו מלא עולם, ברוך עושה מעשה בראשית, בלי שום מלכות, אז זה, יכול, זה אין לו שום חשש, יכול לברך איך שירצה, בלי שום חשש בכלל. יכוון או לא יכוון, זה כבר לא משנה. הסברנו מקודם, הברכה הזו, בשיעור הקודם, הברכה הזו יותר קשה מאשר ברכה עם שום מלכות. כי אתה צריך לעצור. ברוך אתה, השם אלוקנו לחשוב בלב. מלך העולם, שכוחו גבורתו מלא עולם. כבר הספיק לצאת גם קשת, עד שאתה מגומו לברך. הוא צריך לחשוב, לכוון. ולהגיד סתם, ברוך שכוחו גבורתו מלא עולם, זה לא ברכה. אתם מכירים אנשים, ככה היה את הספרדים פעם, בכל אופן. אם אחד היה מתנהג בצורה משונה, אומרים ברוך משנה הבריות. אז מה, זה ברכה לבטלה? זה לא ברכה. אם היה אומר ברוך אתה, השם אלוקינו, משנה הבריות, להרמב״ם זו ברכה. למרן זה לא ברכה, כי לא הזכיר שם מלכות. לכן להגיד סתם ברוך עושה מעשה בראשית, או ברוך שכוחו גבורתו מלא עולם, אין בזה תועלת. צריך לכוון, ברוך אתה, ולחשוב, השם אלוקינו בשם השם ושם אלוהות,
ואז ימשיך כוחו גבורתו מלא עולם, הוא עושה מעשה בראשית. רק אז יחשב ברכה לפי הרמב״ם. כי כל העניין של ערעור הלב בברכה, בשיטת הרמב״ם. כדי לצאת את חובת הרמב״ם, לא לצאת את חובת הרמב״ם. על ידי הרמב״ם אנחנו משתמשים בדעת הרמב״ם במקום שלנו ספק בערכות. לכן במקום כזה, אדם יכול לנהוג כמנהג היום המפורסם, לברך ברכה רגילה. מי שחושש, אז יאמר ברכה עם כוונה של שם מלכות בליבו. אדם רוצה לדעת, הוא ברך על הרעם, אחרי כמה דקות היה עוד רעם. עוד ברק ורעם. דוגמה, סומה לא יברך על הרעם, כי הוא לא רואה אותו. על הברק לא רואה אותו. אבל את הרעם הוא שומע. לכן לכל אחד יש ברכה נפרדת. שואל, מתי יכול לברך פעם הבאה? כל היום היה מעונן. מהבוקר עד הלילה. הוא עכשיו אומר, אני לא יודע. מרן כותב כך, סימן רש כף זין. כל זמן שלא נתפזרו העבים, נפטר בברכה אחת. נתפזרו בין ברק לברק ובין רעם לרעם, צריך לחזור ולברך. כלומר, כל זמן שלא התפזרו עננים, לפעמים מתפזרים לדקה. השמש יוצאת ושוב פעם מתכסה. מכיוון שהתפזרו העבים, אז אנחנו טוענים שזהו בעצם ענן חדש. אנחנו הסברנו מקודם שהברק והרעם לא יוצאים מהתנגשות של עננים, אלא בתוך הענן, קולונימבוס, שם נוצר הדבר הזה. והפוסקים לא עשו חילוק בכך. הרי בעצם היית צריך להסתכל, קולונימבוס אחד יש, רואים אותו, ענן כהה, נראה מלא מים, זה קולונימבוס, בדרך כלל בגובה נמוך יותר משאר העננים, הוא נראה כאילו הוא כבד, כאילו הוא מלא במשהו, זה הקולונימבוס, רק ממנו יצא ברק ורעם, מענן אחר לא יהיה, זה לא שהם נפגשים, אמרנו כמו שאומרים העולם, זה כן, החיכוך הוא כן משהו, אבל זה בתוך הענן, לא בין ענן לענן. לפי זה הפוסקים היו צריכים לעשות חילוק. מה שאמרו, שכשהתפזרו העבים, צריך שהענן הזה, קולונימבוס הזה המקורי, שהוא עשה את הברק הראשון שהיה מקודם, ועליו ברכתי, הוא הלך. וכרגע בא ענן חדש. זה דבר לא מצוי. קולונימבוס כשהוא מגיע, הוא חייב לרוקן. הוא שופך את הגשם שלו אחר כך. ולכן לבוא ולחשוב שאולי עכשיו בא ענן חדש, זה רחוק מאוד. אבל מכיוון שרבותינו בעלי התלמוד לא חילקו בכך, וגם הפוסקים לא חילקו בזה, לא אמרו שאדם צריך עכשיו להגיד לעשות חשבונות, רגע, זה ענן קרוב, זה ענן רחוק, יעשה פלפולים, אף פעם לא יברך. לכן כל פעם שיש התפזרות העבים, לאחר מכן עוד פעם כינוס, אני אומר, עכשיו הברק בא מענן אחר. הוא כבר שחרר את החשמל שהיה לו, וזה ענן חדש, שיש לו חשמל חדש. הרי הסברנו, החשמל נוצר על ידי חיכוך של הטיפות של הגשמים. אגב, זה לא ברור, גם לחוקרים. איך יש חיכוך מים עם קרח? איך יכול להיות שיש חיכוך כזה? המים שם הם כמו טיפות? לא. הם כנוסים. גם בגמרא יש ספק, האם הם כנוסים בתוך הענן? או שהם טיפות בענן? על מה שהיום ברור, הם כנוסים בתוך הענן. אז איזה חיכוך יש בינם לבין הקרח? גם החוקרים עצמם מפלפלים בזה. איך בדיוק? אבל ודאי בלי ספק שחשמל סטטי חייב להיות על ידי חיכוך. אין חשמל סטטי בלי חיכוך. אמרנו, תחכך את עצמך במושב של המכונית, תצא, תיגע במכונית, תראה איזה זרם. כמובן, צריך שיהיה מטען חשמלי יותר גדול. ביום יבש, המטען הוא נמוך. אבל ביום שיש בו גשם, המטען יותר חזק.
עכשיו המכונית היא ברזלים מוליכה. לכן אתה מקבל את הזרם הזה. אז מכאן לבוא ולהוציא עכשיו חילוק חדש, היות ולא חילקו חכמים בכך, גם אנחנו לא נחלק. עצם העובדה שהיה ברק ורעם ולאחר מכן התפזרו עננים ושוב פעם חזרו, תברך עוד פעם. ואולי זו הסיבה שאותם הפוסקים שאמרו לברך בלי שם מלכות חששו לזה. הם לא כתבו את הטעם הזה. כתבו שכל הברכות האלה יברך אותם בלי שם מלכות. אבל ייתכן והיה להם ספק מהבחינה הזו שאולי זה אותו ענן ולא רוב האנשים יודעים, ואולי זה רק ענן מסוג אחד שעושה ברק, כמו שהיום אנחנו יודעים, זה רק קולונימבוס, רק הענן הזה. אז אולי מחבת הספק הזה, הם אמרו לומר בלי שם מלכות. להלכה ולמעשה, מכיוון שהירושלמי, בסדר ברכות בפרק ת' הלכה ב', סובר, שכל שהתפזרו העבים וחזרו, ועוד פעם היה ברק ורעם, מברך עליהם, פעם שנייה. שייתכן שזה לא אלה. וגם אם נאמר שזה אותם אלה, כך תקנו חכמים. אחרי שכך תקנו חכמים, אז זה נהיה ברכה בצורה הזו. תקנו שכל פעם שיתפזר ויחזור, עוד פעם אני נבהל. כי אם נלך על פי הטעם של מפשט עקמומיות שבלב, אז ברגע שהעננים התפזרו, כבר הלב נרגע. שעוד פעם מתחבר ונעשה הרעם הזה, הברק והרעם, עוד פעם זה אני נבהל מחדש. כמו אדם, הלך, נבהל, נרגע, אחרי דקה עוד פעם מבילים אותו. אז אם זו הסיבה, אז זה כבר לא מעניין אותנו האם הענן הזה הוא אותו ענן בפועל או לא. אלא אנחנו רוצים שיהיה מצב שיתבהר השמיים לרגע, אפילו אם לאחר מכן יחזור וזה יהיה אותו ענן, עדיין ניתן לברך את הברכה. אם זו הסברה, ממילא אין צורך להגיע למדע. אמרנו, המדע אומר שזה רק ענן בשם קולונימבוס. וענן אחר לא יהיה בו לא ברק ולא רעם. כי הוא לא צובר מטען חשמלי. לפי הסברה שעכשיו אמרנו, ייתכן חכמים אומרים, גם אם זה אותו ענן. מכיוון שכבר נרגעת, ובא לך הדבר חדש של פחד, של מפשט עקמימות שבלב, מתקיים בו הפסוק והאלוהים עשה שיראו מלפניו, מכיוון שאתה מפחד, דיו בכך, תברך על זה. אם כן, טוב עשו הפוסקים שלא עשו חילוק בין סוג העננים. מקווה שהבינו את הפלפול. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדבר. אדם היה דקה לפני השקיעה, שמע קול רעמך בגלגל, ברק ורעם, ברך. נהיה שקיעה, דקה אחרי נהיה שקיעה, לא התפזרו העננים, לא זרחה השמש, ועוד פעם היה ברק ורעם. אומר המאמר מרדכי, סימן רשכף זן, זה יום חדש. כיוון שנהיה שקיעה, נהיה יום חדש. כיוון שהוא יום חדש, יכול לחזור ולברך. מה דינו של אדם שהוא אומר שזה לא יום חדש? הוא עכשיו מתפלל מנחה, הצדיק הזה. האם הוא יכול לעשות תרתי דסתרי? מצד אחד לברך על הברק, כאילו זה יום חדש. מצד שני בתפילה שלו הוא מתפלל עכשיו אתה חונן לאדם דעת. מנחה, תיקון תפילתי. יכול לעשות תרתי דסתרי או לא יכול לעשות תרתי דסתרי? בעניין תרתי דסתרי זה דבר שתלוי במחלוקת גדולה. האם תרתי דסתרי שאדם עושה הוא רק נראה לא טוב או שזה אסור מן הדין? נגיד עכשיו אנחנו נעשה תפילה בפלג המנחה, תפילת מנחה, ומיד לאחר מכן ערבית עוד לפני השקיעה. האם יש כאן תרתי דסתרי או לא? לכאורה יש תרתי דסתרי. כי אם אתה מחשיב את הפלג המנחה כרבי יהודה, שזה כבר לילה, אז איך התפללת מנחה? אם היית מתפלל מנחה לפני הפלג,
ואז הגיע הפלגני הלילה, טוב, תברך את המנחה, זה מנחה, זה ערבית, זה יום, זה כבר יום חדש. אבל אם אתה עושה אותו באותו זמן, עדיין יש תרתי סתרי. מה תאמר? רגע, כשהתחיל פלג המנחה, היה... כמה רעש עושה אתה? כמה רעש? כשהתחיל פלג המנחה, היה... זה היה יותר רחוק מהשקיעה. עכשיו פללתי מנחה 20 דקות, 25 דקות, נהייתי יותר קרוב להשקיעה. אז אם כן, זה זמן אחר. עכשיו לילה, לפני כן לא היה לילה. אי אפשר. או שאתה מחשיב את כל מפלג המנחה עד השקיעה כיום או כלילה. אם אתה מחשיב אותו כלילה, כרבי יהודה, אז זה כל הזמן הזה. רבי יהודה לא אומר ככל שאתה מתקרב זה נהיה לילה. לילה זה לילה ויום זה יום. לכן זו לא תהיה טענה. אבל עם כל זה, עושים תרתי דסתרי במקום הצורך. אם אדם רוצה להתפלל פלג המנחה, עכשיו זה לא מצוי כל כך, אבל בקיץ מאוד מצוי. מתפללים תפילת שבת, ליל שבת, בהרבה מקומות, בפלג המנחה. והסיבה היא פשוטה. כניסת שבת מאוחרת, אדם יש לו ילדים קטנים, לפני שלא ירדמו לו, יבוא בתשע הביתה, אז הוא רוצה לעשות פלג המנחה, להתפלל מוקדם, בשבע הוא רוצה לקדש. יכול? אמרנו, במקום שיש צורך, עושים תרתי דסתרי, כזה. עוד מקום מצינו שעושים תרתי דסתרי, כמו לגבי אדם בחנוכה, סימן תפרש עין זין כמדומני. בחנוכה, שבת חנוכה, אנחנו עושים קודם כל הדלקת נר חנוכה, ואחר כך הדלקת נר שבת. למה? אם תדליק נר שבת, שבת כבר, איך אתה מדליק חנוכה? אז זה, הבעיה היא באישה. אם האישה היא זו שמדליקה גם את נר חנוכה וגם את נר שבת, היא לא יכולה מן הדין להדליק אחרי נר שבת, נר חנוכה. יש מקלים לבזה, תלוי מחלוקת בעל חוק גדולות ואחרים, סימן ריסה מרגימל. אבל, אם האדם מדליק נר חנוכה ולא יתפלל מנחה של ערב שבת, שהדלקת נר חנוכה, בעצם זה הדלקה לצורך הלילה. ועכשיו אתה בא לבית הכנסת, מתפלל מנחה, תרתי דסתרי. הרב בן איש חי אומר שזה מנהג של עמי הארץ. מנהג בורים הוא קורא לזה. שהם מדליקים נר חנוכה, ובאים לבית הכנסת להתפלל מנחה. כבר אמרת לילה. נר חנוכה זה צורך הלילה, זה כמו דלקת הנר של שבת. ועכשיו אתה בא להתפלל מנחה, כותב על זה באור לציון. מנהג בורים, מנהג בורים. מה תגיד לו עכשיו, שלא יתפלל מנחה? יתפלל. כלומר, גם תרתי דסתרי בדיעבד עושים. עכשיו נחזור לברק והרעם. האדם הזה ברך ברכה של ברק ורעם לפני השקיעה. אחרי השקיעה היה עוד פעם ברק ורעם. אנחנו אומרים לו, זה יום חדש. אתה יכול לברך פעם שנייה. כלומר, עכשיו זה לילה. אבל הוא עוד לא יתפלל מנחה. הוא עכשיו ילך יתפלל מנחה. מותר לו? כן. בדיעבד, יעשה תרתי דסתרי כזה בדיעבד, יגיד, היום אני כמו רבנותה. עכשיו זה יום עוד. גם שכמו ערבית יגיד עוד יום, עוד יום גדול. אין שמש? בעת שלך. אתה לא רואה. כבר אמר פעם חכם אחד. מתי זה לילה? תסתכל, אבל לא, תביא שולחן ערוך. עוד לא לילה. אז חושך, אתה עוור. כלומר, אתה לא רואה. זה עכשיו כבר לילה. או עכשיו יום. אנחנו צריכים להיות יותר מציאותיים. אבל דעת רבנו תם, אין הכי נאמין. אנחנו מצרפים את רבנו תם לספק. מצרפים אותו לספק. לכן במקרה הזה גם כן, למרות שהאיש הזה עוד לא התפלל מנחה, יכול לברך כמו יום חדש, ולהתפלל מנחה נוספת. מנחה אחר הברכה. לעניין הברכות האלה של הראייה, מרן הביא בסימן רש כף דלת,
שכל ברכות הראייה שאדם ראה אותה, אם עבר 30 יום בזמן הברכה הראשונה, יכול לחזור לברך פעם שנייה. אבל אם לא עברו 30 יום, לא חוזר ומברך. הוא כותב את זה גם על ברכות שרואה עבוד הזרה, ואם רואה אותה תוך 30 יום לא חוזר וברך, אבל אני רוצה את הסעיף המקורי על זה, בסוף הסימן. רש כף ד' סעיף י' ג'. כל ברכות הראייה. אם חזר וראה אותו דבר בתוך 30 יום, אינה חוזר וברך. הסיבה היא, מכיוון שזה לא חידוש בשבילו. כך ואם התוספות באחות דף נון דלת. אם כן, גם הברק והרעם, לכאורה נאמר, שלא יברך עוד פעם. הרי לפני 10 דקות היה ברק ורעם. יצא השמש, זזו העננים, גם לא יצא השמש. אתה אומר, תחזור ותברך. למה? הרי זה לא חידוש בשבילו. זה בדיוק אותה טענה, כמו לגבי אדם שרואה מקום מרקוליס. רואה אדם משונה. שרוצה לברך עליו ברכה, משנה הבריות, אתה אומר רק מ-30 יום ל-30 יום, ולא יותר. הסיבה היא, שם הוא ראה את אותו דבר. הוא נגיד ראה מרקוליס, בית עבוד הזרה, והוא רוצה להגיד, ברוך אתה השם לכל מלך העולם, שנתן ערך אפיים לעוברי רצונו. רוצה להגיד את זה. עובר בתוך 30 יום, אתה אומר לו, מה תברך? עוד פעם. זה 30 יום, זה לא החידוש שלך. אחרי 30 יום זה כמו דבר חדש. אבל על אותו דבר הוא מברך. כאן, בברק והרעם, הוא מברך על רעם חדש. על ברק חדש. אדם שראה בית עבוד הזרה, עבר לרחוב השני, ראה עוד בית עבוד הזרה. עוד פעם מברך. כי זה בית עבוד הזרה אחר. כלומר, כל פעם שיהיה דבר חדש, חוזר ומברך פעם שנייה. הוא הדין פה. אנחנו טוענים שהברק והרעם הראשון הלכו להם. כלומר, העננים הלכו להם. כרגע זה ענן חדש. אם זה ענן חדש או ברק חדש, גם נאמר זה לא ענן חדש, זה ברק חדש ורעם חדש. מה שהיה קבע, זהו ניצוץ חדש ורעש חדש. לכן כאן יכול לחזור ולברך גם בתוך 30 יום. ששאר ברכות הראייה לא מברכים אותם בתוך 30 יום, כי זה על אותו דבר עצמו, שכבר עליו ברכתי. לא יחזור לברך על אותו דבר עצמו. עד שעברו 30 יום לפחות, שזה כמין התחדשות הגוף. אדם כל 30 יום מתפעל מחדש. אדם איך שמח בראש חודש? יש ראש חודש. למה? כי זה פעם ב-30 יום. אדם מתחדש בהרבה דברים שהם מספרם 30. יש בהם חידוש. כהן גדול מסתפר 1-30 יום. 30 יום זה זמן. זה זמן שאדם מרגיש התחדשות. הלבנה מתחדשת. כל העולם מתחדש ב-30 יום. 30 יום זה זמן של חידוש. אז אפילו שזה אותו דבר, התחדש, אתה חוזר ומברך. אבל אם אני מדבר על אותו, על דבר חדש, בזה אין חשש. אדם אכל פרי חדש, בערך עליו שחיינו. אחרי 5 דקות אמרו לו, בוא יש פרי חדש, לך עוד פעם שחיינו. אחרי 5 דקות, עוד פרי חדש, לך עוד פעם שחיינו, כן. לברך וילך כל היום כולו. כל פעם פרי חדש, יברך עליו שחיינו. כמובן, שבזה יש מחלוקת, אם אני ידעתי מהפירות החדשים או לא. אור לציון אומר, אם אני ידעתי מהפרי החדש, הוא נפטר בברכה. הסיבה שלו, מכיוון שמעיקר הדין בזמן הראייה של הפרי החדש, הייתי צריך לברך עליו. לא בזמן הקנייה. עובר בשוק, לא קניתי פרי. רואה את הפרי החדש, צריך לברך. שהחיינו, אני שמח. הנה, עכשיו בא הפרי החדש.
אני לא שמח בגלל שזה אליי. אני שמח, הנה, איך האפרי הזה עוד פעם בא? עברה השנה. עברה שנה שהחיה אותנו. קיים אותנו עד הזמן הזה. אני מודה להשם שאני חי עד הזמן הזה. מהפרי הקודם לפרי הזה. כלומר, הפרי חדש משמש לנו כמדד לזמן. תדע שעברו ימים, עברו זמנים. כמו שמגיע לאדם חג, אומר, עוד פעם סוכות. מה, עפה השנה? כלומר, הוא מרגיש את הזמן על ידי החג שמופיע. לכן זוהי ברכת שהחיינו. לכן שניהם דומים באותה ברכה. אומר על זה הרב אור לציון, הרי מעיקר הדין, בזמן הראייה היית צריך לברך. נהגו לסדר אותם בזמן האכילה. דמקרבה הנייתה. קרובה מאוד ההנאה של האדם, כשהוא טועם, אז הוא מבין שיש פרי חדש. כשהוא לא טועם, הוא לא מבין. אדם קרוב אצל עצמו. יש אנשים מבינים בזרע, אנשים מבינים דרך הפה. אז הוא מבין דרך הפה. הוא אומר, זהו. אותו דבר, אדם קנה בגד חדש. מברכים בשעת הלבישה. למרות שמעיקר הדין, בשעת הקנייה צריך לברך. הוא מברך בשעת הלבישה, בשעת השימוש. כי אנחנו רוצים להרגיש את ההנאה הקרובה אלינו, כדי לברך עליהם. אבל מעיקר הדין, יוצא ידי חובה בזמן הראייה. עכשיו אני מברך ברכת שהחיינו על פרי חדש שיש לי. ואני יודע שבמקרר יש לי עוד 3 פירות חדשים. היות ואני יודע, אז ברכת שהחיינו אחת פתרה את כולם. לכן באור לציון אומר, שבראש השנה, כשמביאים פרי חדש ליום השני, האישה תקנה ולא תגלה לבעלה. לא תגיד מה קנתה, ולא יראה את זה גם. ואז הוא מברך שהחיינו ביום הראשון, כמו כל האנשים, שבא חג חדש. לא נפטר הפרי, כי הוא לא ראה אותו. ואז או הביאו לו תמר חדש ביום הראשון, לא משנה. הוא מברך שהחיינו על התמר, הוא לא ראה אותו לפני. הוא היה בטוח שיביאו לו תמרים ישנים. כשהוא רואה עכשיו תמר חדש, מברך עליו שהחיינו. אבל אם הוא ידע, הוא קנה את זה, ייתכן והפסיד ברכת שהחיינו. אור לציון אומר, יש לו ספק ברכות להקל ולא יברך. לכן מנהג, מה זה מברכים? שמברכים, לא מברכים מן הדין. מברכים מן המנהג. אבל אנחנו רוצים, הוא לא אומרים להביא פרי חדש? אז אם אומרים, אז צריך. אם אומרים, אז צריך. יברך. אבל אנחנו רוצים שיברך בשופי. שלא יקרה לסלם מחלוקת, כי זה מחלוקת. אדם שישוק עם הפירות, לא יש לך כוונה כזה בכך, לא רק אצלנו, יש לך כוונה, אני מתכוון להוציא. לא הבנתי. הבאת דוגמה של אדם שיש לו פירות חדשים במקרר. כן. אם הוא אוכל, הוא בורח, הוא גם מוציא את הידי. כי הוא ידע. אבל אני שואל, זה רק עניין של ידיעה, הוא גם עניין של כוונה. אני מתכוון... לא צריך כוונה. לא צריך כוונה. לא צריך עצם הידיעה. זו הטענה של האור לציון. קשה להגיד להלכה כשיש רק כוחות להקל. להלכה סבל, כן? אל תברך. אני גם כתבתי בספר עשי סרימונים. אם יודע, לכתחילה לא יברך. למה ייכנס במחלוקת? ספק לא תוצא שמשים אלוהי חלשיו. אז ייתן לי אשתו לעשות לו הפתעה. פעם בשנה, היא תביא לו פרי חדש. קרמבולה, לא יודע אם יש בתקופה הזו. יש בתקופה של החגים. בתקופה של החגים. לא יודע, זה רק נראה יפה, לא טעמתי אותו. אמרו שאין לו טעם טוב, לא היה עליו חוות דעת טובה, אז לא טעמנו אותו. אבל בכל אופן, לכתחילה ייזהר האדם בדבר הזה. שאם הוא יודע, ויש לו כבר שהחיינו אחד, לא יגיד היום נעשה בלילה שהחיינו, בבוקר נעשה עוד פעם שהחיינו, כשתה עוד פרי. לא. זה כוונה אופקית, זה לא מועיל. מה זה? הוא לא מתקבל עכשיו בשעין הזה לפתור את זה. הוא אומר, הוא נפטר. כי כבר בראייה היה צריך לברך. אבל יש עליו עוד אישהו צריך לברך עליו, לא בירך בראייה. בסדר, עכשיו הוא צריך לברך עליו, נכון? אם הוא יבוא לאכול אותו, צריך לברך עליו. הוא אומר, אני לא מרפות את הפרי הזה, אני עכשיו רוצה רק את זה. ברכת שהחיינו זה לא ברכות הנהנין שאני אפתור או לא אפתור.
זה ציון זמן שעברה שנה. עכשיו אתה יודע שעברה שנה גם מהאבטיח וגם מהלימון. עברה שנה, נגמר. כך אומרו לציון. לכן אומר, צריך לזהר מאוד. יש כאלה שולחים משלוח מנות, אז מביאים את כל הפירות שהחיינו. יש אחד תמיד מביא לי. אמרתי לו, אל תביא לי. קלקלת לי את כל השנה. הוא מביא 20 מינים שעוד לא, אף אחד לא ראה אותה. קלקלת את השנה. אני עושה רשימה. זה ראיתי, זה ראיתי, זה ראיתי, זה 20 אחדים, ראיתי כבר. בסוף נשאר כל השנה, אין שהחיינו אחד. אתם יודעים, בבגדד לא היה הרבה פירות שהחיינו. תמרים כל הזמן יש. ענבים, שקדים ואגוזים, הרב בן ישעיהו אומר, לא מברכים כי יש כל הזמן והם יבשים. רימונים יש כל הזמן כבר, היום יש כבר הכל. לא, שמה, בבגדד. היום בימינו יש הכל. אז על מה יברכו שהחיינו ביום השני של ראש שנה? היה הרב בן ישעיהו לא אוכל אבטיח כל הקיץ כדי לברך עליו שהחיינו בליל ראש שנה השני. תראו איזה חסידות. אתה יודע מה זה בחום כזה לא לאכול אבטיח? פלאי פלאות. זה רבי יוסף חיים. זה הקושי. לאכול את הגבינה בלי אבטיח, זה הקושי. למה? יש גם, ראיתי, רק עם כבר עם ציון, עם המילון גם אפשר לאכול את זה.